מכירה את אבי שמחון? ברור, ריץ' פורסטר, ברור שאני מכירה. מי זה ריץ' פורסטר? אבי, זה ביפים ואמיצים, אבי, הוא יפה. בוא, הוא יפה ואמיץ. בפועל, אתה יודע, אנחנו יכולים להסתכל לראות מה קרה בשווקים בעקבות... עברו יומיים. התשובה היא פחות או יותר כלום. עברו יומיים. ולכן לא היה לזה אפקט באמת. חשוב להבין פה, שהדירוג של מדינת ישראל הוא לא באמת קשור לכלכלה. הוא לא באמת קשור. זה שני דברים נפרדים. המודיז הם לא מתעסקים בכלכלה, כפרה הם בבגדים. זה לא קשור לכלכלה בכלל, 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 בכלל. לא הבנתם מה קורה פה, לא הבנתם. קפוצ'ונים כאלה, אתה לא מכיר? עושים דברים נורא יפים. פתאום מגיע בן אדם שהוא פרופסור לכלכלה. ופאקינג מציאות אלטרנטיבית. למי רע פה? למי רע פה? לא, גם אבי שמחון, אתה יודע. הוא התעסק עם אוכלוסייה שלא כדאי להתעסק איתה. התעסק עם נשים בחופשת לידה ונשים בהיריון. די, נו. כן, כן, כן. הוא פעם הוגשה נגדו תלונה על זה. הוא אמר שנשים בחופשת לידה והיריון זה דבר שמקשה על מקומות עבודה. תגיד לי, מאיפה אתה חושב שיצאת, אבי? מאיפה אתה חושב? איך אתה חושב שהגעת לעולם? היא החתיכת כלום בשום דבר. אתה תדבר על נשים בחופשת לידה. אני עדיין הורמונלית, יא דביל. יא מת... אבי לחמיים. אני אשמור על הפה שלי. אבי לחמיים. אני אשמור, זה קפץ לי, עלה לי, סליחה. אני מתחילה, אני פשוט באמת... החוצפה שלך לדבר על נשים אחרי לידה שהם נטל.